אדם לומד משהו שמעורר, כן? זה מחייב אותו. עכשיו, הוא לא מרגיש טוב עם זה, כי הוא לא רוצה לעשות את זה. מה הוא עושה? הוא מקרב. הוא אדם לעצמו. לא, בסדר, לא בדיוק ככה. הוא אומר, כי אדם לא רוצה להרגיש טוב. כל אדם לא רוצה להרגיש טוב, כי אף אחד לא רוצה להסתובב עם זה שאני לא בסדר. לא אחד לא רוצה להגיד בסדר. אז מה עושים? עולם את פריק טניה. מלטרה בתוריה. ובא בטענות מאוד מאוד חזקות, אפי שכל הוא צודק. אבל אני לא רוצה לעשות את זה. מה עושים? מקררים. הוא לא מדבר דברי טעם. מקרר. בלי שכל. הוא לא מסביר לך, לא מזה לא נכון. ומסביר, הוא מדבר לא לעניין. כי בשכל ישר זה לא נכון מה שהוא אומר. אבל מקרר, אומרים. זה מה עושים בכל יום. וקליפס המולק. אתה מספר מויפס בתלמיד בשם למסנגן, אין לו שום טייבר. הוא לא יכול לשמוע את זה. אז הוא תובלג דפוך. יסביר לך, לא זה... יש מערב משהו מאוד יפה. יש שיחה. זה מסביר איך שכל אדם מסתכל איפה הוא נמצא, ככה הוא רואה דברים. בקריאס ימסל כתוב במדרש שכל מים שבועילם נפקו. אדם הוא באפריקה, לקוס מים, נפקע לשתיים. כל מים שבועילם, בחסידות מפרש מים שבועילם, הוא הולך על קוס הידרש, תלדו של עשר מידי אסקסיה, אבל גם הוא פושט. גם כתוב במדרש. אדם שהוא, יש לו אמונה, מסתכל בשכל ישר, איזה נס קרי, שם סבעיה, זה לא רק אנסו צריך לעבור, זה פועל, עד כדי כך שכל עולם זה פועל. הוא מתרגש מזה, מתפל בזה, איזה מין פל נפלא, קרי שם סבע. אדם שאין לה אמונה, הוא יגיד, מה הוא עושים כדי, עושים קרי שם סבע? זה בכל עולם לך קרה, זה לא רק, לא יודע, לא רק עם ישראל, זה קרה לכולם, בכל עולם, גם באפריקה לא אותו דבר, מישהו משהו, מה זה קשור לעמיסור בכלל? אדם שאומר קרי שם סבע, בסדר, בכל עולם קרי שם סבע. זה נורמלי לחשוב ככה? זה שטו שאין כדי כמו עושה. אבל כמי שלא רוצה להודות, אז הוא מסביר לך את זה. הרוצה ליטס ייטה. לא כתוב במראה, מי שרוצה ליטות הוא על כל דבר בעולם, ימצא לך איזה משהו לא לעניין. מה עם כל המדענים האלה היום? יש המון ביניהם שהם רואים את האמת. כל מה שהם חוקרים, הרבה מסביר בכמה מקומות. לא כמו שואלים חושבים שהמדע סותר את האמונה. בדיוק הפוך, כל מה שאדם יותר מתעמק במדע, יותר מחזק את האמונה. רואים, אף בצל שם, בדיוק ההפך. אבל מה קורה? הוא לא רוצה להודות, אין לה מה לענות. נו, אז הוא מתעקש, כי זה מחייב אותו, לא רוצה לשמוע, זה פשוט בית. באמת יש אנשים אמיתיים שחוזרים בתשובה באמת, מהמדע עצמו. אבל מי שלא רוצה, הוא לא יצא להם בשליל סליבוי, הוא לא יצא להסכים. כדאי להודות עליהם את צורת אדם אמיתי, זה לא פשוט. אדם לא רוצה לוותר, הוא לא יצא לזוז מהמקום שלו. אבל יש זה בכל הדרגות. צורת אמיתי, תקשיב מה שאומרים, הוא להודות עליהם, זה אמת. יש לו חולשה, בסדר, זה בעיה שלך, אתה צריך להתקדם, להקלט, בסדר, אני עדיין לא אוכל בזה. אבל להפריך דברים, להגיד שזה לא פלא וזה לא וזה לא, זה קליפה.